צהריים טובים רבותיי. שיעור היום, ביום החשוב הזה, שיום הזיכרון, אז כמובן, קודם כל מוקדש לעילוי נשמותיהם של כל חללי מערכות ישראל ונפגעי האיבה. הקדוש ברוך הוא ירחם עליהם וינוחו בשלום על משכבם. המבדיל בין החיים והמתים, השיעור גם כן מוקדש לרפואתו השלמה של אבני חיים בן חדווה אלינה שזקוק לרחמי שמיים מרובים. אנחנו עוסקים היום בסימן ס"ו, הלכות כתובות, סימן אחד שאנחנו לומדים בהלכות כתובות, קצת בענייני הכתובה, לא כל כך בעניין הכתיבה של הכתובה, זה בעזרת השם נעסוק לאחר מכן, אלא ביסודות ממש של הכתובה. אז לפני בכלל שניכנס לסימן, אנחנו נזכיר מחלוקת ראשונים בשאלה האם חיוב הכתובה הוא חיוב דאורייתא או שמא הוא חיוב דרבנן. במה זה תלוי? הגמרא בכתובות דף י' מביאה בשם רבן שמעון בן גמליאל, שרבן שמעון בן גמליאל סובר שכתובה מן התורה, שנאמר מאור ימהרנה לו כמוהר הבתולות. אז רואים שיש פה מוהר הבתולות, זה חיוב שהוא כתוב בתורה. אחת הנפקמינות, אומרת הגמרא, לפי שיטת רבן שמעון בן גמליאל, זה שהכסף שאנחנו מציינים אותו בכתובה הוא כסף מן התורה, מה שנקרא כסף צורי, דהיינו מצור, דהיינו מן התורה, כסף מן התורה. אז זה מקור אחד, גמרא בכתובות דף י'. מצד שני, יש לנו גמרא בכתובות דף ל"ט עמוד ב', הגמרא דנה שמה לגבי דין אנוסה. אנוסה. שואלת הגמרא, האם אנוסה צריכה כתובה? אומרת הגמרא, לא צריכים לכתוב כתובה על אנוסה. למה? אומרת הגמרא, למה מה תקנו חכמים כתובה? כדי שלא תהיה קלה בעיניו לגרשה. דהיינו, כתוב בכתובה שהוא מתחייב לה 3 מיליון. עכשיו הוא בא לגרש אותה, הכעס קצת עולה, הוא בא לגרש, ואז היא מנפנפת לו את הכתובה, כתוב עליו 3 מיליון, מיד הוא נרגע. יפה. אז ככה לא תהיה קלה בעיניו לגרשה. אומרת הגמרא, זה לא שייך באנוסה. למה זה לא שייך באנוסה? כי האנוסה כתוב לא יוכל לשלחה כל ימיו, דהיינו הוא לא יכול לגרש אותה. אם הוא לא יכול לגרש אותה, אז לא צריך כתובה. על כל פנים, כתוב פה בגמרא בפשטות שחיוב כתובה הוא דרבנן. בניגוד לגמרא בדף י' שכתוב לרבן שמעון בן גמליאל שחיוב כתובה הוא דאורייתא. כמו מי פוסקים ואיך ליישב את הסוגיה. תוספות כותבים בשם רבנו תם, זה תוספות בכתובות דף ל"ט עמוד ב', תוספות כותבים להלכה כתובה דאורייתא, כמו שיטת רבן שמעון בן גמליאל. במה דברים אמורים? בבתולה. אבל בעולה כתובתה מדברי סופרים. והנה, אנוסה, מה דינה בעצם? מה זה אנוסה? היא כבר בעולה. לכן אנוסה שהיא בעולה, עליה נאמר, ועל כגון זה נאמר כתובה דרבנן, כדי שלא תהיה קלה בעיניו וגרשה. אבל כתובת הבתולה היא מדאורייתא, וזה לא קשור לטעם של תהיה קלה בעיניו לגרשה או לא. שואל תוספות, אז למה נוקטים כתובה לאלמנה? דהיינו, דין כתובה, מתי משלמים כתובה? יש שני מצבים שבהם משלמים כתובה. מצב ראשון, כשהאיש מגרש את אשתו. מצב שני, כשהאיש הולך לעולמו לפני אשתו. אז האישה באה וגובה את כתובתה מן הנכסים. עכשיו לכאורה, מה זה קשור פה? לתהיה קלה בעיניו לגרשה. כן? בשלמה אתה אומר כתובה, אם אתה אומר שכתובה דאורייתא, אתה יכול להגיד, טוב, כתובה דאורייתא בשני המצבים האלה. אבל אם אתה אומר שכתובה דרבנן מהטעם שלא תהיה קלה בעיניו לגרשה, מה זה קשור לכתובת אלמנה? למה שאלמנה תגבה כתובה? אומרים תוספות, מאחר שתקנו כתובה כדי שלא תהיה קלה בעיניו לגרשה, גם תקנו כתובה לאלמנה משום חינם. דהיינו,
כדי לתת לה הרגשה טובה שבעלה דואג לה. אז היות והיא רואה שהבעלים דואגים, אז הן רוצות להתחתן. כי היא אומרת להתחתן זה בעצם לקבל ביטוח. בזמן שהוא חי הוא מפרנס, אחרי שהוא נפטר הוא משאיר אחריו כתובה. אם כן להתחתן זה טוב, זה כדאי, ואז אנשים מחפשות גם כן להתחתן, אף על פי שאין להם את המצווה של פרו ורבו. זה שיטת התוספות. אני מסכם, רבנותה, כתובת הבתולה דאורייתא, כתובת האלמנה דרבנן. תוספות בכתובות דף ל"ט עמוד ב'. שיטה שנייה, השיטה מקובצת. השיטה מקובצת בכתובות דף ל"ט עמוד ב' אומרת השיטה מקובצת, דע לך, כתובת אישה, היסוד של כתובת אישה הוא דאורייתא. אלא מה? מדאורייתא החיוב הוא מה? שבן אדם שבא על אישה לשם אישור, הוא צריך לשלם לה מיד כסף. מיד. זה החיוב מן התורה. זה בעצם, כתובה זה בעצם סוג של תשלום על חיי האישות. כל פעם ראשונה? פעם ראשונה, כן? הרמב"ם במורה נבוכים, הוא אומר, זה בדיוק מה שרואים בסיפור של יהודה ותמר. שבעצם, לפני מתן תורה, מה הוא אומר? יהודה לא אומר, אני מתחרט, זה לא יפה, זנות וזה, לא, אין שום בעיה בזה. על מה מלחיץ אותו, מה מפריד אותו? צריך לשלם. כלומר... אבל זה זנות כזה, זה לא, זה היה, כשזה עושים ככה זה בסדר, לפני מתן תורה. כן, אחרי מתן תורה, אז צריך שיהיה ממוסד, לשם אישות והכל. אבל בעצם, אומר השיטה מקובצת, החיוב מן התורה זה לתת מתנה. באו חכמים ואמרו, אם כבר אתה יכול לתת מתנה, אז בוא תיתן את זה מיד, אלא מתי תיתן? כשיש גירושין או מיתה. ואז מה אנחנו מרוויחים לדחות את פירעון הכתובה? שבעצם עכשיו, אז אם הוא היה משלם מיד, אז היה משלם מיד, אז הכסף כבר יצא מידו, ועכשיו, אם היא לא מוצאת חן בעיניו, מה יעשה? יגרש אותה. לא, תשלם עכשיו, תעזוב, תשלם עכשיו, תשלם מתי? שתגרש. אז עכשיו מה קורה? שוב, אנחנו הרווחנו בזה שלא יגרש אותה. למה? שלא תהיה קלה בעיניו לגרשה. אבל היסוד של דין כתובה הוא דאורייתא. כנראה שזה גם משיטת הרמב"ם. שהרי הרמב"ם כתב בספר המצוות, וגם במניין המצוות של ספר הלכות אישות, הוא כתב באיסור של לא תהיה קדשה, שאסור לבוא על אישה בלא קידושין ובלא כתובה. וגם במצוות הוא כתב במצווה לבוא על אישה על ידי קידושין וכתובה. אז רואים שהכתובה יש בו יסוד מדאורייתא. כל הזמן הרמב"ם כותב שכתובה דרבנן, הכוונה שכל המסביב, כל שעת הפירעון, הסכום, הכל דרבנן. אבל הרעיון היסודי, הוא יש לו מקור בתורה. הכל פנים. להלכה, לפי שיטת הרמב"ם, אנחנו אומרים שהכתובה היא דרבנן. בין בתולה בין בעולה, כן? יש לו יסוד בתורה. אבל בפועל זה, כלומר כל הפרטים, כל ההלכות זה מדרבנן. עכשיו, יש הרבה נפקא מינות לדינים האלה. אנחנו נראה חלקן בסימן הזה, אבל יש עוד נפקא מינות. יש נפקא מינה לגבי על איזה כסף, באיזה כסף משלמים. האם כסף של תורה או כסף של מדינה. יש נפקא מינות לגבי האם אפשר למחול או אי אפשר למחול. בעזרת השם נראה היום. יש נפקא מינות לגבי נאמנות החתן. מה שאנחנו אומרים שחתן נאמר שהוא לא מצא דם. אומרת הגמרא למה? אז חלק מהסיבה שהוא נאמן זה בגלל שאחר שתקנו כתובה אז גם תקנו נאמנות. אז כמובן זה תלוי בשאלה האם בכלל תקנו כתובה או שכתובה זה דאורייתא. אז יש הרבה נפקא מינות בדבר הזה. בסימן שלנו נראה נפקא מינה אחת, זה הנושא של איזה כסף מדובר ולגבי תנאים גם כן. שנפקא מינות.
גם זיבורית ועידית מספר כבר. זה גם, נכון, נכון. זה עוד דווקא. טוב, אז מחלוקת בדבר הזה. עכשיו, כשהקדמנו את זה, ניכנס לסעיף א'. סעיף א', אסור להתייחד עם הכלה ללא כתובה. אז מה המקור של הדברים האלה? אז קודם כל, צריכים לדעת. בגמרא בכתובות נ"ו עמוד ב' כתוב בשם רבי מאיר, וכך נפסק ההלכה בכל הפוסקים, שכל הפוחץ לבתולה מ-200 ולמעלה ממנה, הרי זה בועל בעילת זנות. כלומר, להוריד, להפחית מכתובתה של האישה, עוד מעט נראה, בין בהסכמה בין שלא בהסכמה זה לא משנה, הרי זה בעילת זנות. עכשיו, אז זה בעילת זנות, אז כמובן זה... אז מה הדין אם זה בעילת זנות? זה אסור, כן? עכשיו, השאלה היא, בפשטות זה מדובר כשהוא בא עליה, כן? הוא בא עליה ואין כתובה, אז יש פה בעיה של בעילת זנות. מה קורה אם הוא לא בא עליה? לא בא עליה, רק הוא מתייחד. מה הדין בדבר הזה? אז הר"ן כתב שאם הוא רק מתייחד בלי לבוא עליה, מה הדין? מה הדין? מותר. אין בזה איסור. מה הראיה שלו? הגמרא בכתובות, נכון, דף זין, עם רבי עמי, מה היה הסיפור שמה? אז הגיע ערב שבת. לא, זה לא רע לגבי יחמוד, זה רע לגבי מישהו שמותר להתחתן. שנייה, רגע, אז הוא מבין שמסתמה היה איחוד, אם התחתנו, יתייחדו אותה. הר"ן מצריך יחמוד בשביל... מה? הר"ן מצריך... הר"ן אומר, מכניס אותה לביתו, כן? אבל הר"ן מבין בפשטות שהתייחדו. זה ככה הר"ן הביא את הסוגיה. אז הגמרא שמה מדברת בעצם לגבי שהגיע ערב שבת, כן? ויש לנו, הדיון זה לגבי בעילה בשבת, אבל לפני אמרה את הגמרא, רגע, שנייה, מה אתם דנים פה על בעילה בשבת? יש פה בעיה של הכתובה. ואז אומרת הגמרא, יש בעיה בכתובה, אז אין בעיה, בוא נעשה פתרון זמני, התפסוה מטלטלים. תנו לה מטלטלים על כתובתה, בינתיים, עד שנוכל לסדר את העניין של הכתובה. אומר הר"ן, רגע, לכאורה, לפני שמתעוררים פה על כל הנושא של הכתובה ובעילה בשבת, כן? משמע שהתחתנו לפני כן. ואם התחתנו לפני כן, אז מן הסתם התייחדו. ועד עכשיו מה קרה עם הכתובה? לא היו לחוצים. משמע שכל מה שהלחיץ אותם, מה זה היה? בעיה של בעילה. אבל לפני הבעילה לא הייתה בעיה. עצם החתונה והייחוד שהיה איתו, זה לא הפריע. אומר הר"ן, מפה רואים שאין פה בעיה בייחוד, אין בעיה בייחוד, בלי כתובה. עכשיו, לכאורה צריך לחוש, תאמר, רגע, בסדר, אבל אם יתייחדו, מה יהיה? בעילה. תהיה בעילה. אומר הר"ן, אין חשש. אבל אני מדבר יותר על לקנוס אותה, לא בייחוד. רואים שהוא כנס אותה בלי כתובה. לא, הבעיה... זה בסדר לקנוס. הוא מבין שזה גם כולל ייחוד כאלה. ייחוד זה דווקא לרמב"ם. לא, הר"ן מצא ייחוד הראוי לביאה. הר"ן לא מצא ייחוד הראוי לביאה. אני אומר שחופה זה משהו אחר בכלל. נכון. לפי הר"ן, החופה זה המצא ביתו. אני רואה שאפשר, לא משנה איך תקרא לחופה, אבל אפשר לעשות חופה בלי כתובה. לא, זה דיון אחד בר"ן. הר"ן ממשיך עוד לגבי האיסור. זה לא רק לגבי מה זה חופה, גם לגבי האיסור. הוא אומר, מותר לקנוס אותה. לא, לא. אז זה שני דברים. האיסור, ייחוד עצמו, הר"ן דן מפורש באיסור ייחוד עצמו. כן? והר"ן כותב שאין בזה בעיה. שלוש טעמים. מה? שלוש טעמים. אז רגע, אז קודם כל רבי עמי. עכשיו, מה לכאורה, אבל אם יש ייחוד תהיה בעיה שאין בעילה, כן? אומר הר"ן, אין חשש כזה. למה אין חשש כזה? האישה לא תיתן לו. או, אז הדבר המרכזי שלו אומר, האישה לא תיתן לו. היות והיא יודעת שמה קורה, כל עוד שאינה כתובה, מה קורה? היא קלה בעיניו לגרשה, אז היא לא תיתן לו. היא לא תיתן לו. ככה כותב הר"ן. כן. עכשיו, הטור
הטור, הוא לא הבין ככה. הטור הבין שכמו שיש בעיה לבוא עליה בלי כתובה, יש גם בעיה להתאחד עליה בלי כתובה. עכשיו, בפשוט, איך הוא מסתדר עם הגמרא של רבי יאני? אמרתי, מי שאתם מתרץ? שמה, מה קרה שם באמת? פשוט. הוא לא ידע שאין כתובה. כן, בפשוט, הכוונה היא שעכשיו נודע להם שלא הייתה כתובה. הנה חינם, אם הייתה נודע להם לפני כן שלא הייתה כתובה, כבר אז היו אומרים, רגע, צריך כתובה. המציאות הייתה, המעשה דהיה, כך היה, שלא הייתה כתובה, אבל ולא נודע להם, לא נודע להם, לא ידעו. אבל לעולם, ברור שיש בעיה בייחוד בלי כתובה. למה זה? למה יש בעיה בייחוד בלי כתובה? פשטות. פשטות, מה אתם אומרים? אבל ייחוד, עדיין לא בא עליה. כי פשטות הוא יבוא עליה. כן? היעלת חן יקשה באמת על הר"ן. היעלת חן יקשה, זה הצונזרו. כן? הוא הצינץ, הרבי מצינץ. יש לו המון ספרים. יעלת חן זה על מסכת כתובות, ישן משמח על יין נסך. הוא כתב, יש לפעמים, טוב, זה, לא יודע אם צריך להזכיר את זה, אבל יש הוא כתב הוא מפורסם בגלל שהוא כתב על המצבה שלו, שמי שידפיס את הספרים הוא יהיה לו עליו למיליץ, הוא יהיה לו עליו למיליץ יושר, כן? אז כמובן, אתם מבינים שעשו מזה הישג גדול, כן? אבל הוא כתב המון ספרים, כן? אז היעלת חן זה על הכתובות, אז ביעלת חן הוא הקשה על הר"ן, על הנימוק של הר"ן, הוא אומר, מה זאת אומרת? אנחנו גוזלים על כל ייחוד משום ביאה. מה פתאום אתה אומר לי עכשיו הר"ן מעצמו ענה על זה. מה? הוא אמר זה דרבנן. כן, אבל עדיין, כל ייחוד הוא דרבנן, לא כל ייחוד, אבל זה לא פשוט. שהביאה פה היא דרבנן, ולכן אני לא אגזור עטו ביאה דרבנן. אבל ייחוד של פנויה זה גם ככה. הוא מקשה מייחוד של פנויה. ייחוד של פנויה זה גם לא איסור תורה. ביאה עליה זה דרבנן. מה? ביאה על פנויה. ביאה על הפנויה, כן, אם זה לא... כן, לנו עם התאבלה והכל, אין בעיה. גזרו על הייחוד של הפנויה, כן? גזרו על הייחוד של הפנויה. כלומר, אנחנו חוששים שמה יבוא עליה. כן? אז הוא אומר, לא כך ברור לי הנימוק הזה של הר"ן. בכל פנים, הטור, ברור שהוא לא קיבל את הנימוק הזה של הר"ן, ומבחינתו יש בעיה בייחוד, גם בלי ביאה, כי מסתמה בייחוד יהיה ביאה. השאלה כמה חמור האיסור הזה של הביאה בלי כתובה. כאילו הר"ן מבין, הוא אומר, זה כאילו, זה דרבנן בעלמא, זה גם יהיה, בסדר, זה דרבנן, זה לא איסור כזה חמור. כנראה שהר"ן מצרף את הכל, הוא אומר גם דרבנן, וגם אם לא תביא לו, וגם... הוא מכניס את הכל ביחד. זה, שוב, ברור שלא מדובר פה על איסור חמור, סך הכל זה... זה הרצון שלו, ברור. סך הכל זה אשתו, כן? זה גם תקנה לאישה. זה אשתו, כן, וזה תקנה לטובת האישה. אבל... יש לה אינטרס לשמור על עצמם. השאלה באמת מה כתוב פה. זאת אומרת, הר"ן מבין שמדברי רבי עמי יש ראיה, והטור כנראה מבין שמדברי רבי עמי אין שום ראיה. ואז לפי הסברה, אם יש איסור לבוא, אז גם איסור להתאחד, כי ייחוד יש בני עובד, מה שנקרא. כן? ייחוד יביא לביאה. עכשיו, בדעת הרמב"ם נחלקו. בית יוסף הבין שהרמב"ם הוא סובר כמו הטור, והבח הבין שהרמב"ם סובר כמו הר"ן. כן? אז נחלקו בעצם בפוסקים מה דעת הרמב"ם. השולחן ערוך... מי ומי לא יודעים? מחלוקת בין הבית יוסף והבח, בדעת הרמב"ם. למה? אבל הר"ן אומר לכתחילה, כאילו, אין לזה בעיה, אין לזה איסור בכלל, לא? כן, גם הבח סובר שאין בעיה. אבל הבח אומר שכאילו לרמב"ם בדיעבד. מה זאת אומרת, לרמב"ם בדיעבד? כן, כן זה כתובה. כן, לא. זה לא שאני לכתחילה... לא. זה לא בדיוק אותו דעה כמו הר"ן, הר"ן מתיר כאילו גורף. הוא אומר אין בעיה. כן. הר"ן כאילו זה אין איסור, אבל... לא, בסדר. הוא דן לגבי, כי כתוב שצריך לכתוב את הכתובה. אז הוא אומר שהכוונה צריך לכתוב את הכתובה, אז ככה ראוי, זה הסדר, מה שנקרא, הסדר הנכון. אבל אין איסור אם לא תעשה. כן, אבל אין איסור, בדיוק. זאת אומרת, אין איסור, כן. אז בהבנה, זה כמו הבנת הר"ן. הר"ן זה כאילו לכתחילה תעשה, אתה יכול לעשות לכתחילה. זה לא... מבחינת הבנת הסוגיה אני מדבר.
מבחינת הבנת סוגיה, בפשטות, זה לפי הבנת הר"ן. עכשיו, השולחן ערוך, כמו מי פסק? מודעת. הוא פסק כמו הטור, כן? אסור להתייחד, ובעצם כמו שהוא הבין את הרמב"ם. הרמ"א פסק כדברי הר"ן, כלומר שאין בזה בעיה, והחקת מחוקק בבית שמואל, הם ציינו לדברי הבח, כן? שגם לפי הרמב"ם יכול להיות שאין בזה בעיה, ומה שכתב שצריך לכתוב כתובה, הכוונה את הדרך לכתחילה. טוב, עכשיו מוסיף השולחן ערוך שהבעל נותן את שכר הסופר, כן? זה גמרא בבתרא קס"ז, והכוונה, זה כלל שמה בכל הזה, משנה שלמה, מי משלם כל השטרות. אז הכלל הוא שמי שנהנה הוא משלם, בגדול, כן? לכן הלווה למשל, הוא משלם על הסופר, כן? וגם פה, מי שנהנה זה הבעל, לקבל אישה, ולכן הוא משלם על הכתובה. הגמרא מוסיפה שגם אם מדובר בתלמיד חכם, ולכאורה הוא יכול להגיד לחותן שלו, רגע, אתה מרוויח? לא. לא נכון? עדיין הוא המרוויח הגדול, ולכן הוא משלם את הכתובה. השולחן ערוך פה מוסיף עוד לדון בדין הדפסת מיטלטלין וקניין, בעזרת השם נדון בזה עוד מעט בסעיף ב'. עכשיו, לגבי הדין, יש פה עוד דין שמופיע פה ברמ"א, זה הדין של העמיד ערב קבלן על הכתובה. אז בגמרא בתרא קע"ד, יש שם סוגיה ארוכה על כל דין הערב, אז הגמרא אומרת בצורה ברורה שערב קבלן מועיל עניין כתובה. מה זה ערב קבלן? נקדים. ערב, אני מלווה כסף, ראובן מלווה כסף לשמעון, כן? אבל הוא לא סומך על שמעון. אז הוא אומר, אני לא מוכן להלוות לך אם לא יהיה לי ערב שמתחייב שאם אני לא אוכל להיפרע ממך, אני אפרע ממנו. אז זה מה שנקרא ערב, בשעת מתן מעות. כלומר, בשעה שעושים את ההלוואה, הערב נמצא כאן. מה זה קבלן? קבלן זה ערב משודרג. דהיינו, המלווה אומר, אני מוכן להלוות לך שמעון, אבל אני רוצה ערב. ואתה יודע מה? לא, אני לא רוצה ערב סתם, אני רוצה ערב שאני פשוט לא מתעסק בלחפש אחריך. לכן, הראשון שאני מוצא, אני תובע אותו. ואחר כך תסגרו את החשבונות ביניכם. דהיינו, בערב רגיל, המלווה צריך קודם כל למצות את הדין אצל הלווה. והיה אם ללווה אין מה לשלם, הוא הולך לערב. בערב קבלן, המלווה יכול ללכת או ללווה או לערב את מי שרוצה, הוא תובע קודם. אז הגמרא בצורה מפורשת כותבת שערב קבלן זה טוב גם כן לכתובה. עכשיו, אומר הרשב"א בתשובה שאם עשו תנאי שהאישה היא לא יכולה לתבוע, הבעל העמיד ערב קבלן. דהיינו, הוא אמר, את יודעת מה? אם אני לא אפרע, אז הנה, אח שלי או אבא שלי, בדרך כלל זה מה שהיו עושים, היו לוקחים כערב קבלן את האב של החתן, הוא אומר, האבא שלי, אז הוא ישלם את כל הכתובה. ועשו את זה ערב קבלן. אחר כך הוא אמר, רגע, למה שאני אשבור? למה שאני ככה אשלם בכלל? אז הוא אומר, תשמעי, ואת לא יכולה לתבוע אותי בכלל. אם יש לך טענות על הכתובה, את מי את תובעת? את הקבלן, את האבא. אותי את לא תובעת. אומר הרשב"א, במקרה כזה, אנחנו חוזרים לבעיה שאדם עושה בעילתו בעילת זנות. למה? כי שוב, במקרה כזה, אז הוא לא מרגיש שהכסף יוצא מהכיס שלו, ולכן קלה בעיניו להוציא. עכשיו, שימו לב, החיקת מחוקק בבית שמואל מוסיפים, מה יהיה הדין? אם הקבלן הרי סוף סוף, נכון שהוא אמר לאישה, את לא תתבעי אותי, תתבעי רק את הקבלן. אבל סוף סוף מה יעשה הקבלן? הוא יתבע אותו. זה לא המקרה הקודם? שנייה, לא, זה לא... מה שדיברנו עד עכשיו, מה, לא יודע... אתה צודק, עד עכשיו, החיקת מחוקק בבית שמואל ממשיכים לדייק. הם אומרים לך,
דע לך שזה לא משנה באמת אם יש אחר כך דין ודברים בין הקבלן או לא. גם במקרה שהוא יצטרך לשלם לקבלן. בכל מקרה הוא משלם, לא? מה? לא משהו... לא, בסתם הוא לא, לא... יכול להיות נגיד שזה אבא שלו, הוא יודע שהוא לא ישלם. אבל אני במקומך הרב. כן, אבל גם אם הוא יודע שהוא צריך לשלם, כן? הוא לקח כקבלן, כן? הוא לקח את מישהו חבר שהוא של שניהם, כן? אם מכיר אותו טוב, הוא מכיר אותו טוב, כן? הוא לקח את המשדך לעשות להיות ערב קבלן. אז במקרה כזה, אומרים לך כאן בחוקי בבית שמואל, עדיין יש פה בעיה. הרי לכאורה פה במקרה כזה, אין פה כל כך קל ביניו להוציאה. למה? נכון שהיא לא תתבע אותו, אבל סוף סוף הוא יצטרך לשלם. אז אם הוא יצטרך לשלם, כן? כשהיא תנפנף לו את שטר הכתובה עם 3 מיליון, אז הוא יצחק ויגיד, אני לא צריך לשלם, היא תגיד לו, בטח, ועוד איך שתצטרך לשלם. לא לי, לקבלן. אלא מה הבעיה? אומרים אחרי כך בחוקי בבית שמואל, במקרה כזה מה הבעיה? זה לא שיעבוד כלפיה. הבעיה היא שזה לא תקנת חכמים. כי תקנת חכמים שצריכה להיות כתובה מהחתן לכלה. ואם אין כתובה מהחתן לכלה, זה לא כתובה. נכון שהוא חייב לחוב, נכון שאין פה בעיה שתהיה קלה בינה להוציאה, אבל זה לא כתובה. זה לא מה שתקנו חכמים. הוא לא חייב לה, כאילו. מה? כן. הוא לא חייב לה את החוב. נכון. לכן זה לא כתובה שתקנו חכמים. כי כתובה שתקנו חכמים זה שהוא חייב לה. עכשיו, אחרי כך מחוקק בבית שמואל הראו את זה בעצמם על פי תשובת הראש. האמת היא שבתשובת הרשב"א בעצמו זה מפורש. כן? זאת אומרת, זה באמת, גם הרשב"א סובר את זה. הם כתבו את זה על פי תשובת הראש, אבל גם ברשב"א זה מפורש כך. לא הבנתי מה המקרה הקלאסי של ערב קבלן, שהם שניהם אותו דבר, או שהוא הולך לערב קבלן? המקרה הקלאסי של ערב קבלן, אין מקרה קלאסי. ערב קבלן זה בעצם המלווה רוצה שיתבע מי שרוצה. עכשיו, ערב קבלן זה בסדר בכתובה. כי סוף סוף יש חיוב בינו לבין האישה. היא יכולה לתבוע אותו. הבעיה פה זה כשעשו ערב קבלן, והוא עשה עוד יותר משודרג, הוא אמר, אני לא רק ערב קבלן, לא רק שיש לי ערב קבלן, פשוט אל תתבעי אותי, תתבעי רק את הקבלן. כלומר, הפוך מהדין הערב הרגיל. בערב הרגיל קודם כל תובעים את הלווה. אם אין הלווה תובעים את הקבלן, פה הוא אמר, את לא תובעת אותי בכלל, את תובעת רק את הקבלן. זה התנאי שהוא עשה. כל הדברים האלה בעל פה? כתובים, זה לא משנה. כן, ערב יש, יכול להיות ערבות גם בעל פה. אבל גם אם זה כתוב, זה לא משנה. טוב. ולמה זה שונה ממוכרת כתובתה? מה? למה זה שונה ממוכרת כתובתה? היא מוכרת כתובתה. כן, היא מוכרת את הכתובה למישהו אחר. לא הבנתי מה הבעיה שלך למוכרת כתובתה. מוכרת כתובתה זה בסדר, נכון? כן. זה משהו שפעם לתת מחוקק. מה זה שונה המוכרת כתובתה מהערב קבלן? במוכרת כתובתה הוא חייב לכתובה, רק שהיא מכרה את זה למישהו אחר. והערב קבלן שיש לו פיצוי, זה אותו דבר. איך אתה בחוק יקונה על זה? שוב, השאלה היא פה, האם החיוב שלך הוא כלפיה או לא? הרי המוכרת החיוב לא כלפיה. מה? עכשיו החיוב שלי זה כלפי מי שהיא מכרה לו. החוקת בחוק יקונה שמעולם לא היה לו חיוב כלפיה. זה הנקודה. האם היה לו מתישהו חיוב כלפיה או לא? אין לו חיוב. בערב קבלן לעולם לא היה לו חיוב כלפיה. כן. במוכרת היה לו פעם חיוב. נכון, הוא כתב כתובה. לכן זה קצת שונה שם באמת. גם שם זה קצת שונה בפשטות. שם זה דין של יהודה דרבי נתן בפשטות. טוב, אבל... מה? במוכרת, כן. כלומר, הוא חייב לה, ובעצם את הזכות שלה מישהו אחר תובע. אבל זה הזכות שלה בעצם, כן? אז הוא עדיין כן משועבד לתכלית. כן, הוא משובד לה, כן? הרי זה חלק מהתנאים גם. הרי מה התנאים במוכרת? שזה תלוי מי תמות קודם, הוא ימות קודם. היא איבדה את השיעבוד. מה? היא מכרה את השיעבוד. כן, אבל מי שבא תובע את השיבוד שלה. לא, היא מכרה אותו. עכשיו זה משועבד לו. היא לא משועבד יותר. אבל מי שבא, הוא לא תובע שיעבוד שלו, הוא תובע שיעבוד שלה. קנה ממנה. יפה, מה הוא קנה? את השיעבוד. זה שיעבוד כלפיו כבר. לא, זה השיעבוד שלה, זה בעצם, הוא מכניס... הוא קנה את הרווחים מהשיעבוד שלה. בדיוק. זאת אומרת... זה לא שהוא עכשיו משועבד לה. הוא משועבד לה, ובעצם היא מכרה את ה... בעצם, כן, היא מכרה את הזכות. זה לא... טוב,
והרב קבלן הוא מה, זה אם שעובד ישירות בערב קבלן או איך זה עובד? לא, הרב קבלן משור בדלה, ישירות. הרב קבלן שעובד. כי הוא אמר אני פטור. כלומר, אז הרב קבלן משור בדלה והוא פטור, הוא לא משור בדלה. הוא משור בדלה הרב קבלן אולי, אבל הוא לא משור בדלה. אז אין קשר בינו לבינה. טוב, עוד דין שמופיע פה ברמה, דין חשוב, הלכה למעשה, זה מתי מחתימים את העדים על הכתובה. כן? אז במרדכי בגיטין כתב שיש שני מנהגים לגבי חתימת עדים על הכתובה. יש מי שמחתים את העדים לפני שעושים את הקניין מתחת לחופה, כי הוא אומר שהכל זה עניין. איזה קניין זה עכשיו? אחד, מתחת לחופה עושים קניין. על הכתובה. עושים קניין על החיובים שבכתובה. כן? אז כן, זה כשעושים עם הסודר, עם העט, עם הדברים כאלה. עכשיו, אז יש מי שמחתים את העדים לפני כן, גם היום, יש ככה עושים, כן? לפני, כשהם עושים את החתן ואת החמי ואת כולם, יושבים על השולחן, עושים כבר את כל מחתימים את הכל, באים תחת לחופה, הכל כבר מוכן. ועושים את הקניין שם. עכשיו, ויש מי שאומר, לא, אין לעשות ככה, צריך להחתים את העדים אחרי שעושים את הקניין. כן? ולמה? בגלל שזה מבזה כשקרה. וזה נראה כמו שקר. אז עוד מעט נראה, באיזה שקר מדובר פה? מה השקר? אז הרמ"א כתב את שתי הדעות. בסדר? הרמ"א כתב את שתי הדעות. עכשיו באמת, מה הבעיה פה? איזה בעיה יש פה? באמת הגר"א לא מבין איזה בעיה יש פה. הגר"א אומר, אני לא מבין. הרי קניין, אתה יודע איפה יש פה קניין? כשהעדים חותמים, זה הקניין. אז מה הבעיה? כשהעדים חותמים זה הקניין, אז אין שום בעיה. הוא עושה קניין לאישה, לא? מה? החתן. לא, כשהעדים חותמים זה קניין עכשיו, זה בעצם קניין שטר. כן, אבל הם חותמים שהם ראו קניין שעשה... או, עכשיו רגע, שנייה. זה הטענה שלהם. בבית מאיר הוא מסביר. זה מובן לפי דבריו במאיר. הבעיה היא, כתוב בכתובה, וקנינא מיניה לחתן. וקנינא מיניה לחתן, הכוונה עשינו ממנו קניין. עכשיו, זה באמת לא נעשה. נכון שכשהם חותמים, אז יש פה חיוב שטר. אבל עדיין, מחזה כשקרא. למה? כי מישהו יראה את השטר הזה כתוב, וכתוב בו מפני וקנינא מיניה לחתן, ומה כתוב? ומה באמת היה? זה הנוסח בכל תורה. כן. עוד לא היה פשוט. לא היה את הקניין. עכשיו, ביד אפרים הוא הוסיף עוד משהו, עוד יותר חריף. רגע, אבל לא יכול להיות שהקנים למיני זה החתימה עצמה? זה קשה לומר את זה. זה קשה לומר את זה, כי סתם קנין המין שבש"ס, הכוונה קניין סודר. זה הכוונה. עכשיו, היד אפרים מוסיף עוד יותר בחריפות. הוא אומר, מה כתוב בכתובה? כן? סימן הטבה, ותתתה ברביעי בשבת, שנת תתתתתה, אנן סעד. איך החתן אמר לדה בתולתה? מה בלכידת לינטור כדת משה וישראל, עוזי בתולתה דתתתה. כלומר, מה הם מספרים? ראינו, החתן אמר לכלה, ואת רוצה, והסכימה בזה. רגע, כל זה... עוד לא היה. עוד לא היה. כל זה עוד לא היה. אז ודאי שיש פה חתימת שקר, כי הם חותמים שהם ראו ולא היה כלום. הרב מקודשת לי, אבל זה כן היה. אבל זה כבר לא שמה, לא היה כלום. כי בכל הוא בא בין הרוסים לקידושין, לנישואים. לא, יש כאלה עושים לפני כן. הכתובה, מדובר פה שמחתימים את העדים לפני כל העניין. כל הסיפור. באים לכתובה עם כתובה חתומה. באים לחופה עם כתובה חתומה. מתי חתמו עליה? חתמו עליה כשישבו החתן והעדים. הרי מה עושים? יש רבנים עושים ככה, יש רבנים עושים ככה. הרי לפני החופה, נכון? מזמינים את החתן, את האבא של הכלה, את האבא של החתן ואת העדים. ועוברים על הנוסח. עכשיו, מסבירים רק את הנוסח וזהו. יש מחתימים את העדים על העתק. יש בודקים שהעדים יודעים לחתום. ויש שפשוט כבר מחתימים את העדים על הכל. למה? אני אגיד לכם מה הסברה. הסברה היא פשוטה. מתחת לחופה יש לחץ, יש צפיפות, לעדים קשה לכתוב כמו שצריך, ויכול להיות כל מיני תקלות. אתה רוצה שיהיה חתום כמו שצריך, אתה אומר בניחותא, בוא תכתוב יפה, וזהו. במזגן. מה? במזגן. יפה. אז זה בעצם מה שהיו אומרים. אמרו על הדבר הזה, עכשיו מה זה אומרים? טוב, זה בסדר, כי אנחנו עוסקים באותו עניין. אבל
אבל יש מי שטען שזה בעיה של מחזיק כשקרה. למה? מישהו רואה את הכתובה הזאת, הוא צוחק לו, כן? איך הם מעידים, שרואה את הקידושין ואת הכל, איזה קידושין? ושום דבר לא היה עדיין. אז זה נראה כמו מחזיק כשקרה. עכשיו, אני רוצה להגיד בפניכם הערה חשובה, בעזרת השם, עוד תעשו חופות והכל, דעו לכם. המחלוקת הזאת היא לא מחלוקת פשוטה. זאת אומרת, הצד הטכני פה הוא צד מאוד מאוד חשוב. ואני יכול להגיד לכם פעם אחת, הלכתי, עשיתי חופה. אחת כתובה לאיבוד. לא, אחת כתובה לאיבוד. אמרו לי, זה עוד סיפור, כן, אבל סיפור, זה עוד סיפור, זה עוד שאני לא נזכיר את זה היום. אבל היה לי עוד סיפור, אני מחפש עדים כשרים בכל העולם, אומרים, טוב, פלוני עדים כשרים כמו שצריך, טוב, הלכתי באמת, אחד לקחתי אותו טוב, שני לא לקחתי אותו, אמרו לי, עדים כעת קשה. טוב, אני מנהגי, אני עושה את החתימות אחרי לחוש הדעת של מחזיק כשקרה, עושה אחרי כל הקידושין והכל, מחתים את העדים מתחת לחופה. והנה הבן אדם, מה הוא חותם לי? במקום לכתוב לי פלוני בן פלוני עד, כמו שההלכה אומרת, הוא כותב לי פלוני שם משפחה ועוד כל מיני כינויים, ואחר כך בן פלוני, קיצור, בכלל לא כמו שאמורים לחתום. עכשיו, פה זה כבר הסתבכנו, כן? הסתבכנו כי פתאום זו הייתה הכתובה היחידה, כן? ואז יש לך פה בעיה עם לא הבנתי, מה הוא כתב? מה הייתה בעיה מה שהוא כתב? הוא חתם לא נכון. עכשיו... מה, הוא כתב איציק? לא. הוא חתם באופן כזה שהשם משפחה, אתה יכול לחשוב שזה השם שלו, שם פרטי שלו. יש אחד קוראים לו אריאל שלום, בסדר? זה שם פרטי, שלום, כן? בן רפאל זה שם אביו. עכשיו, יכול להיות ששם משפחה זה שלום. עכשיו, הוא כתב שם משפחה, בדיוק כזה, אריאל שלום, בן רפאל. אבל שלום זה לא שם פרטי, זה שם משפחה. יש לך פה בעיה בזיהוי העד. זה חתימה לא תקנית. בסדר? היה לו שם כזה שקצת יש מה להתפלפל, כן? האם זה שם משפחה או שם פרטי. קיצור, רק אומר לכם את זה כעצה טובה. כעצה טובה. לפני שאתם מחתימים את העדים, תשאל אותו איך אתה הולך לחתום. או תשאל אותם לפני כשמכינים את החתן את הכלה, תחתום לי פה, אני רוצה לראות איך אתה חותם. שלא יהיה תקלות. אני חתמתי את הקשקוש במקום חתמת? אז כתבתי גם את אחר כך, כן, בדיוק. תחתום, אז הוא מתחיל לעשות את זה מתחת לחומה. איזה קשקוש, כן? אז זה לא. אז זה עצה טובה. לכן כנראה בגלל זה הייתה הדעה שבוא תעשה את הכל מסודר לפני כן, שלא יהיו תקלות בחתימה. אסור למחוק את זה? למחוק בתיקן אסור? לא, זה אין בעיה, אם יש חתימה קשקוש, זה בסדר. מצד עיקר הדין זה לא מעכב, כי זה מה שהוא מזהה. הכתובה שהרב סיפר בכלל, זה המקרה הזה, זה פסי, עשו עוד פעם. לא, אז הייתה בעיה שם, עשיתי תיקון אחר כך. החתמתי את העדים עוד פעם, אבל זה לא תמיד קל. בוא נגיד ככה, גם שם זה היה צפוף, לא תמיד, בדרך כלל הכתובות המודפסות הן צפופות. אני רק אומר לכם את זה כעצה טובה. כן, אל תחשבו שיש פה מחלוקת, כאילו, נפנו אז בעיה, אז נחמיר וזה הכל. זה לא כל כך פשוט, כן? לכן תראו גם היום אנשים, רבנים שעושים לפני כדי לא להיכנס עכשיו, מה אפשר לעשות לפני? ואתה פותר חלק מהמחזיק כשקרה, זה לעשות קניין לפני כן גם כן. בדרך כלל זה מה שעושים, עושים קניין לפני כן, ואז מחתימים את העדים לפני כן. זה לפני הקידושין בכלל. כן, אז עכשיו פתרת את הבעיה של מחזיק כשקרה בקנין המיניה, לא פתרת את הבעיה בדיוק, של היד אפרים. אבל בכתובה קוראים כל מיני שהוא מתחייב, ראינו, נכון, הרב אמר שאמרנו שהוא התחייב לא, ראינו איך הוא קידש אותה, זה הבעיה המרכזית. הוא לא אומר, אני אתחייב, זה לא אומר. בסדר. הוא נתן את הכתובה. לא הבנתי איך הוא חותם על הכתובה לפני שהם בכלל התארסו, כביכול. לא, אז מי שמקל הוא אומר בעצם בגלל שזה הכל אותו עניין זה בסדר. יודעים שזה הולך לעבוד. זה הולך להיות. ואחר כך, אחרי מעשה, אתה תראה את זה כתוב, זה בסדר. בסדר? עכשיו, הסוגיה של מחזיק כשקרה, מתי אומרים מחזיק כשקרה בשטרות או לא, זה סוגיה שלעצמה
רחבה מאוד, יש הרבה שיטות בדבר הזה, אני לא נכנס לזה, כי באמת זה לא שאלה, זה לא מענייננו פה. לפי מי שאומר שזה מיחזק כשיקרא, בדיעבד זה בסדר? או, זה מחלוקת בדבר הזה. לפי מי שאומר שזה מעכב גם בדיעבד, לא היה פה פשט תשובה? השולחן ערוך בחושן משפט, שכשיש בעיות של מיחזק כשיקרא, זה בעיה בדיעבד. אבל השח חולק על זה, התוספות חולק על זה, סוברים שבדיעבד זה בסדר. לכן, לכתחילה באמת ראוי לעשות מתחת לחוקה. לכן בגלל זה אני ככה מקפיד על זה בגלל הבעיה הזאת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.